כמה מבנים שהוא תכנן שהם בסגנון כזה, אבל הוא אמר, לא, זה לא מספיק, אני רוצה שכולם ידעו שאני עשיר. אז הוא אומר לו, אין בעיה, וסיטט לה בכותרת השמאלית של הכניסה, יד מחזיקה ארנק. לא, לא, זה שק כסף. יד מחזיקה ארנק, כמובן שזמן קצר אחרי שהוא גמר לסוטט את זה הברור, פשט את הרגל, והבניין נשאר ריק. אבל זה הומור חברוני. זה לא קצת אנטי-מוסלמי? אבל להיות קטנוניים, נו באמת. תיכנס פעם לבית הכנסת באילת, בית הכנסת הספרדי החדש, תבין שיש לו תפורה שנלקחה מקזינו. מה? רבותיי, מרגע זה בואו נעשה מה ביחד. ארנון, כי נתנו להם ארנון, אני תמיד צריך לשמור על הגבולות בין הבטוח לבין המעניין, אז בואו ננסה להישאר ביחד, ככה אני גם אוכל לזהות בעיות. אוקיי, אנחנו נמצאים באזור חפירות. החפירות התחילו בסוף 2014, בסדר? כשזה התגשמות מבחינתנו של חלום ארוך טווח, לנו ברור, או לחלק מאיתנו היה ברור, שחפירה בשטח היא דבר חשוב ביותר, היא היכולת שלנו לגעת בעבר. לצערנו הרב, תל חברון, תל מאוד מאוד חשוב, נחפר מעט מאוד בעבר, חפרו אותו בשנות ה-60 משלחת אמריקאית שכמעט לא פרסמה כלום, בסדר? בכוונה הייתי אומר. אני לא יודע, בכוונה, בסופו של דבר פרסם את הדברים בחור בשם צ'ידוויק שנפטר לפני לא הרבה זמן בדוקטורט, הוא אפילו לא היה פה בטל, בסדר? הפרסום חלקי ביותר ולא ברור. בשנות ה-80, 83, 84, חופר פה ארכיאולוג בשם אבי עופר מאוניברסיטת תל אביב, את הדוקטורט שלו הוא עשה על האזור, אבל שוב, לא פרסם כמעט כלום. חבר'ה, תשאירו את הבוץ לעצמכם, אוקיי? ואנחנו, לנו היה ברור שחלק מהותי מהפעילות שלנו פה זה להתחבר לעבר. העבר הזה מאוד חשוב, ואיכשהו אנחנו מפספסים אותו פעם אחרי פעם. זה יותר חברון? בסופו של דבר, אחרי מהלך ארוך ומסובך, ב-2014 התחילו חפירות. החפירות מתבצעות בשני חלקות שנקנו על ידי הקהילה האשכנזית מידי הקהילה הספרדית, ולכן התהליך המשפטי שלהם יותר ברור ויותר פשוט. אפשר להיכנס מסביב. יותר ברור ויותר פשוט, ולכן היה לנו יותר פשוט להניח עליהם את היד מבחינה משפטית. צריך להבין, היישוב היהודי בחברון מורשה להחזיק נכסים יהודיים ציבוריים ולא פרטיים, ולא ניכנס כרגע לכל התסבוכת המשפטית המורכבת הזאת, כי זה גם יום לימודים ארוך, אבל שלוש חלקות שנקנו בזמנו מידי האשכנזים, על ידי האשכנזים, מידי הספרדים, עברו לרשותנו. חלקה אחת יש עליה קרוונים ומבנה, ושני חלקות אחרות נשארו פנויות. אנחנו מאוד רצינו להגיע לחלקות האלה, בשנות ה-70 עוד הזכירו אותם לחקלאות ערבית, אבל בסופו של דבר הסתבר שאף פעם לא שילמו על החקלאות הזאת, אף פעם לא שילמו דמי חכירה, והחכירה פגה, והשטח עבר בחזרה לידיים יהודיות. היישוב היהודי בחברון קיבל מעמד של חוכר בשטחים האלה. בהתחלה הכוונה הייתה חקלאית, אבל לשמחתנו הרבה גייסנו את הכסף והתחלנו בחפירות ארכיאולוגיות. אני יכול להעיד שהחפירות בהתחלה מאוד תסכלו, כי אנחנו קיווינו, לפחות אלה שמתעסקים בזה, השקענו המון המון מאמץ ובעיקר המון תקווה, וחופרים בחלקה 52 שנמצאת לידינו, וחופרים וחופרים ולא מצאים כלום, ואנחנו מאוד מתסכלים.
ואז מתחילים לחפור בחלקה הזאת ב-2015, ולהפתעתנו הרבה, למרות שאנחנו נמצאים פה מחוץ לעיר, הממצאים מדהימים. ממצאים מדהימים בכמה ורסיות. אנחנו נלך מהמאוחר אל המוקדם, בסדר? נתחיל בימי בית שני, שזאת ההפתעה הגדולה של החפירה הזאת, ונרד לכיוון התקופה המקראית והכנענית. בתחילה, ב-2015, חפירה לא הבנתי. 2015, כן. בתוך שנה, כמובן, תוך עונה אחת. עונה אחת. עונה אחת, גם מבית שני, גם מבית ראשון. הכל, הכל. גם מהמנוקים, ביזנטים. תשמע, כשאתה חופר בתוך ים של אוצרות, אתה מוצא אוצרות, ברגע, ממש בקלות. מי החופר? חופרים פה שניים, חפר פה עמנואל אייזנברג ברשות העתיקות, הוא כמעט פנסיונר של הרשות, בסדר? ודוד בן שלמה, החופר המיתולוגי של שער הגולן. חבריה, עוד לא התקבלנו לחפור את ארץ ישראל. כמובן. בכמה, ב-20 אני קורא לזה, כי אני חזר ממש אחות, אתה יודע מה, אני לארג' ב-50-60 שנת מחקר, מנסים למצוא היסטוריה של 5,000 שנה של קהילה יהודית. אני מדבר רק על יהודים, תחשבו של תפוצה יהודית, בארץ ישראל, בית ראשון שמנה בסיסוכה, באמת, מאות ויישובים, אלפי נקודות, ובית שני בכלל, אתם חושבים שב-60 שנה אפשר לחסוך מזה אפילו כמו מוביל? כל מקום שמצאים לה, נמצא אוצרות, הבעיה לא אם נמצא עכשיו, מה נמצא, אלא כמה נעמיק ונמצא. הוא יורה בחזרה, תיזהר, חזיר. הוא אותי שהוא אפילו לא אופי. טוב, בקיצור, החפירה היא חפירה מחוץ לעיר, תחומי העיר נמצאים לידינו, אז בהתחלה באמת חפרו בחלק המערבי, קרוב לטרסה, ומצאו שני אגפים של מבנה מגורים. במקרה הזה מחסן ומטבח עם הרבה כלים, עם דברים מעניינים. טוב, בסדר. זה היה חשוב כי כמעט אף פעם לא מצאו ממצאים ימי בית שני פה. בית שני נשאר כמו שחברון נעלמת מהמקרא אחרי ביצורי רחבעם, והממצא הברזלי, הממצא הישראלי פה הוא משמעותי בתחום הארכיאולוגי, חברון נעלמת לגמרי מימי בית שני. להוציא אזכורים קצרים אצל יוספוס של כיבוש רומאי פה, אנחנו לא הכרנו את חברון, לא ידענו עליה כמעט כלום. כפר אליאס מדר, שחופר פה בשנות ה-30, אמר, יש פה שרידים מאוד מרשימים בחברון של ימי בית שני. הוא לא פירט אותם, אבל הוא מצא אותם והוא התחיל להתייחס אליהם. ובאמת, ההפתעה הגדולה של החפירה הזאת היו שרידים ימי בית שני. השרידים האלה הם אזור תעשייה גדול שנמצא מחוץ ליישוב עצמו. היישוב עצמו נמצא על פסגת התל לידינו. אזור התעשייה כוללת שלושה אלמנטים. גתות לתעשיית יין, לא מפתיע, לא היה מפתיע אם לא היינו מוצאים אותם. גת, רק כדי שנבין, מורכבת משני אלמנטים, מאלמנט אחד שבו סוחטים ודורכים את הענבים, בסדר? סחיטה לא נעשית ברגליים על ידי מכבשים, שניים מהם אנחנו רואים פה לידינו, ומאיזשהו חלל תת-קרקעי שמכוסה שם בגדר, שמאפשר הכנסת הקנקנים לתוך איזשהו חלל עם טמפרטורה קבועה של 18-19 מעלות והפיכת התירוש ליין. בסדר? כל המכלול הזה שעושה את היין זה דבר אחד, ויין, אמרתי, זה שם הסיפור פה באזור הזה. די קרוב לחייל שעומד פה יש גם בית בד, לא גדול, אבל הוא קיים, ובחלק היותר מערבי יש בית יוצר, יש בית יוצר גדול ורחב לקנקני חרס. זהו, זה הממצא. ושוב, מעניין, יש לנו עדות לקיום בימי בית שני, אבל זה לא מה שחיפשנו, והחפירות עמדות להסתיים. ואז, שבועיים לפני הסוף, זה היה ציר כזה של טרקטור, חופרים את המקום הזה ומגלים מבנה מאוד מאוד מעניין, אבל לא ניגש אליו עכשיו, אלא ניגש אליו עוד רגע,
כי ממש 4 ימים לפני עצם החפירה מגלים את המבנה הכי חשוב והכי מעניין באתר, ומגלים אותו כל כך מהר שנאלצים לחפור במהירות עם מחפרון ולעשות עבודה מאוד מהירה. אבל בואו נסתכל על הממצא הכי מדהים, הנה בית שני שנתגלה פה באתר. אגב, תבינו שמתחת יש לנו כאן, אתם רואים, פה יש בולען, יש פה מתחת עוד שריד, לא נחסך. איך שיש, יש, יש. הנה, המים זורמים פה פנימה. אני לא מוכר בכלל, זה לא בקיצור, זה לא בקיצור, זה לא בקיצור, זה לא בקיצור. הממצא פה כל כך משמעותי שביום האחרון של החפירה עמנואל אייזנברג חופר הגיע אליי ואמר לי שתי מילים, הסתכל עליי ואמר לי שתי מילים, ביקשתם, קיבלתם. אנחנו עומדים ליד מקווה ענק, מקווה טהרה ענק, סדר 8.5 על 4.5 מטר, עומק של 3.5 מטר עם 14 מדרגות שיורדות אליו. המבנה עבר שינוי קטן בתקופה הביזנטית כשהפכו אותו מקווה טהרה לבריכת אגירה, אז בנו פה איזה שוקיר וטיפה שיבשו את זה מתאר מדרגות, אבל אפשר לראות פה מתחם טהרה ענק, ציבורי, גדול. לא רק המתחם עצמו הוא גדול, אלא יש טור מדרגות שמוביל ממנו אל תוך העיר. זה היה איזשהו מתקן מאוד מאוד גדול ששייך אל העיר עצמה. והדבר המפתיע בתוך המקווה הגדול הזה, שהוא גדול ביותר מחוץ לירושלים, ואנחנו מכירים, מחוץ לירושלים בין הקומיראן, שאנחנו מכירים, היא העובדה שיש פה 3 גרמי מדרגות עם חוצצים ביניהם. כדאי להבין, הטהרה היא נושא פולחני מאוד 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 חשוב בימי בית שני. והקפידו על זה כמובן הרבה יותר ממה שמקפידים היום על הדברים האלה. הקפידו לא לדרוך, הקפידו שאדם טמא לא דורך במקום שבו דורך אדם טהור. ולכן שמו מעקה, גובל, באמצע המדרגות, ירדו מצד אחד, טבלו בתוך המים ועלו טהורים מהצד השני. ובמסכת כלים, במסכת כלים, באמת שואלים האם מצאת כלים במקווה, האם הם טהורים או טמאים? אומרים, דרך ירידתם טמאים ודרך עלייתם טהורים, כי אם אתה עולה אתה יוצא טהור. הבעיה היא שפה יש 3 גורמים מדרגות ולא 2, אז הפרקטיקה פה היא יותר מורכבת ויותר מסובכת. בוא נאמר שאנחנו לא מכירים בשום מקום בארץ מקווה כזה, חוץ מהמקווה המזרחי הגדול ליד בית היוצר בקומראן. בסדר, מקווה אחד יש לנו מקווה, ואני אומר, טוב, זה מקרה אולי. אבל ברגע שמצאנו את זה, ברגע שאנחנו יודעים על המקווה הזה שנבנה אי שם סמוך לימיו של ההודוס, אנחנו מצאנו מקווה מקביל בדיוק באותה טכניקה שנבנה אחרי המאה הגדולה. אז אני אמנם הולך פה בזיגזג מבחינת כיוונים, אבל אני הולך פה תקופתי. חבר'ה, בואו לא נשליך פנימה, לא נחיו ולא עצים, המטר שלנו זה שהמקום הזה יהיה שלם. בסדר, מדובר במתחם טהרה מאוד גדול ומאוד מרשים, ניקז מים כנראה מכל העיר והוביל מים לכאן, למקווה שנמצא בתוך אזור התעשייה של העיר. הוא לא נמצא בתוך העיר, זה לא איזשהו מקווה קטן שבו טובלים באזור העיר. וזה מוביל אותנו לשאלה הגדולה, מה עשו פה? יפה, אז התשובה היא כמובן, עמית עלה על זה כמובן, אבל הדברים יותר מורכבים. אנחנו מכירים, שוב, אני מבקש לא לפרק לא קירות ולא לפרוק פה את זה, ואנחנו יש לנו מעמד גדול מאוד לשנר את המקום הזה, ואחרי הגשם הוא טיפה... מוטי, תפזר את ההפגנה. הוא טיפה עצום. אנחנו לא יודעים איך הקירות הרטובים האלה, שזה לא טיפולים למטה, אז ברור שזה יהיה תמודת דיבור.
אבל בואו נחזור לסיפור שלנו. חבר'ה, יין מיוצר לצורך מקום אחד בולט, לירושלים. בירושלים מקיעים קרוב למיליון עולי רגל בשנה. הם מצטרפים לפולחן במקדש, נעשה פה ספוטליסטים יותר גדולים, אנחנו מצמצמים. מקים לפולחן במקדש, והם ביחד עם הקורבנות צריכים לשתות יין. בליל הסדר שותים ארבע כוסות. ארבע כוסות בטהרה של קורבן. אז צריך ליצור פה סטוק אדיר של יין, של יין בטהרה. ויכול להיות שיש יין בטהרה מיוחדת. עכשיו, זה לא רק ייצור היין, זה גם ייצור הקדם. ולפני 15 שנה התחילו לחפור באתר הקונגרסים ליד בנייני אומה וחפרו אזור תעשייה קרמית מאוד גדולה ומאוד מאוד מעניינת. שם מצאו סדרה של מקוואות שצמודות לקבשני הייצור של כלי החרס. זאת אומרת, מי שרצה יין טהור במיוחד, ישן במקום, קיבל קנקן טהור, הלך ומילא אותו ביין טהור, ואז הוא רק כשהיה, זה היה טוב ביד, כל הזמן, הוא יכול להיות בטוח שהוא עומד בסטנדרטים. בסדר? אז גם פה, יש לנו פה מקווה, בצד אחד יש לי בית יוצר לקנקנים, יש לנו בריחות השריה לטיל, יש לנו עדות לכבשן שעמד פה, לא מצאנו אותו, אבל אנחנו רואים שהוא היה פה, יש פה טיפת עשר, מצאנו פה כלים מעוותים בסיגים, זאת אומרת היה פה כבשן לייצור כלי חרס, ויצרו פה ביחד את היין, אז היין הזה יוצא מפה אולי לעולי רגל ירושלים בצורה טהורה ביותר, ואולי היו כאלה שהחמירו החמרה יתרה ודרשו עוד איזושהי תבילה מיוחדת, ובשבילם יש מסלול שלישי. הייתי אומר שזה חריג חסר פשר, אלמלא במרד הגדול. היישוב, שהיה יישוב גדול ומרשים מסתבר, נחרב לגמרי. מצאנו פה מטבעות מתקופת המרד, בין השאר גם רבע שקל נדיר מתקופת המרד שנמצא פה באזור הזה. המקווה ניטש, נמחק, חזרו לפה היהודים אחרי המרד, מה הם עושים? בונים מקווה חדש. בואו נסתכל על המקווה החדש, חדש הוא גם מיד אחרי המרד הגדול. אוקיי, המקווה הזה קצת יותר משובש. משובש כי בתקופה הביזנטית הפכו אותו לבריכת מים, ואני רואה את הקיר הנחמד שעומד פה באמצע עם כמה קשתות. במקווה הקודם קראתי את הקיר הביזנטית, כדי לחזור לפה על הקיר עדיין קיים. אז צריך לזכור שהיה פה דום במגבל שירד למטה עד לקרקעית, עמוד באמצע ויש אולם מקביל אלינו בצד השני. בסדר? אנחנו מדברים על מקווה לא קטן, שוב שלושה טורי מדרגות, הפעם הם גובלים הרבה יותר בולטים. טור מדרגות האחרון, הטור מדרגות הדרומי, הוא טור מדרגות שירד לבריכת המים הביזנטית, טור מדרגות מאוחר יותר, עם טיח בצבע אחר, הוא לא שייך למכלול המקורי של המבנה, אבל מדובר באמת במקווה נוסף, גדול, הפעם לשמחתנו הרבה, המקווה משתמר בחציו, חצי מהאולם עדיין קיים, אנחנו רואים פה, זה נראה כמו שני חלונות, אבל למעשה זה עמוד אבן שמפריד בין שני חלקי המקווה, אנחנו מקווים לרדת בחפירה הקרובה עד למטה, לחשוף את כל האולם ואז לעבור לצד השני. שוב, גם הסתימה פה בצד הדרומי היא סתימה מאוחרת, היא סתימה מהתקופה הביזנטית שצמצמה את בריכת המים. אם נזיז אותה ונחשוף אותה, נקבל מקווה שבתוכו יהיה אפשר גם לעמוד ולקלוט קהל. אז זה בהחלט עוד מקווה. ומבחינתנו האמירה היא מאוד מעניינת. האמירה היא לא ששם מישהו השתגע ויצר טהרת יתר, אלא שהוא עבר פה על מסורת, עם מסורת אמיתית, שגם אחרי שהמקום נחרב בימי המרד הגדול, כשחוזרים היהודים לפה, הם בונים מחדש מקווה באותו מתווה. למה הם לא משתמשו במקווה ההוא? צריך לשאול אותם, הם לא מדברים, זה בעיה, בסדר? אבל עובדה שמדובר פה במסורת קרמיקה ומטבעות. מצאו פה מטבע בר כוכבאי, מטבע כסף בר כוכבאי יחידי. מצאו פה מעט מאוד מטבעות.
לא, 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 גם יש הבדלים קרמיים. יושבת פה רחל בן נתן, הכהנת הגדולה של הקרמיקה של ימי בית שני, והיא אומרת, את זה יצרו בבית יוצר כזה בפומפי, ואת זה יצרו בבית כזה, זה הוא עבד בתאריך כזה, הבן אדם קומפיוטר, הוא מדהים לראות איך היא עובד. זה קדום, בית ראשון בכלל לא מעניין, היא לא מגינה מזה כלום, אבל תקופה קלאסית, מדהים בסדר, המיון שהיא עושה פה, וכן, ועל פי הקרמיקה יכולים לתארך פה בצורה מאוד מאוד יפה כלים. הדבר המעניין שמצאו פה כלים מתאים לקומראן, כולל קנקני ספר, כך ש... אני שואל, האם לא יכולים לשאול את ממש לפני המרד הגדול, הוא חרב, לא חרב, אלא מה שנקרא... לא, אני אסביר לך למה, כי מערכות המים שמילאו את המערכת הזאת עברו הטיה למלא את המערכת הזאת. המים הגיעים מבאר אברהם? כדאי לדעת, דור מים מורכב משני חלקים, ממרחב אגירה, אבל גם מצלחת לוויינית, צלחת לקליטת מי גשמים, משטח שבו יורדים המים שקולטים אותו. עכשיו, אתה צריך מערכת הזנה שתקשר בין שני הדברים. מערכת הזנה הזאת בהתחלה פתתה לתוך המקווה הזה, ואחרי שהוא התבטל, היא פשוט מעבירה את המים למקווה הזה. אז הם לא יכולים להיות סימולטניים. יכול להיות, כן, יכול להיות. אנחנו יודעים לדוגמה... מה? נדמה לנו, אנחנו לא מכירים לגמרי חוקי טהרה, אנחנו יודעים שהרומאים עשו מאמץ גדול, לדוגמה בחיר בית איטרי, מצאת במקווה הגדול בכניסה לבית הכנסת, שנחרב במרד בן כוכבא, מצאנו שלדים שהושלכו פנימה במכוון. אז יכול להיות שזה באמת, לנו זה לא פוגם, אנחנו יודעים שקבוצות מסוימות... זה שמצאו סקלי, כמובן, כל המקורות... יכול להיות, הדברים עדיין פתוחים, צריך עוד לדון בהם, זה נושאים, אנחנו נמצאים באמצע תהליך המחקר. זה מסביר את כמות המקוואות. אנחנו מכירים גם כמויות מקוואות כאלה בירושלים, בסדר? ירושלים יש הרבה עולי רגל. כן, לא, אבל אנחנו מכירים, אני לא רוצה להיכנס לתוך התחום הזה כי זה תחום רחב, אנחנו מכירים היום, ועמד על זה ידידינו דוד עמית, זיכרונו לברכה, את המגע המאוד מעניין בין חקלאות, גפן, לבין מקוואות. זו תופעה נרחבת בהר, בסדר, רואים את זה היטב. בחיר בית הלל בכניסה לבת עין, יש שם חווה מימי בית שני, נחרבה בלידי ברוכבה. נכון, הגת הגדולה שנמצאת שם היום היא גת מהתקופה הביזנטית, אבל היא בנויה על גת מימי בית שני, והדבר מעניין מאוד שאי אפשר להיכנס לימי בית שני לתוך הגת הזאת בלי לעבור קודם לתוך הגת. חזלינו קובעים ש... גם אחרי החורבן, דרך אגב. דרך אגב, ריקוד המקוואות הגדול ביותר אחרי החורבן התגלה בסוסיא דווקא, מהתקופה הביזנטית. בסדר, אנחנו יכולים, אני פשוט נגעתי רק בסוגיה, אפשר לדבר עליה עוד הרבה, רק כדי לחוות את זה. מבחינתנו זה אומר דבר מאוד גדול, זה אומר שהאוכלוסיה פה הייתה אוכלוסיה יהודית, מקפידה ובולטת, בניגוד לכל מיני תיאוריות שטענו שהאוכלוסיה פה אדומית והיא פגנית, וכל מיני, יצרו פה המון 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 תיאוריות שהגילוי הזה פשוט היה סיכה שהוציאה את האוויר מכל הטענות. מצאנו פה, מה? אוכלוסייה גדולה עם השקעה גדולה, מצאנו בה פה גם כלי אבן. כלי אבן הם אמצעי לטהרה, נמצאו מערות מצפון לירושלים, בחיזמה ובהר הצופים. כן, יכול להיות, הכל... יכול להיות, יש פה אינסוף דיונים, מי שרוצה, אנחנו יושבים פה ומדברים ובוחנים קרמיקה ועושים כל מיני מניפולציות. אנחנו רק באמצע המחקר, אבל כן, אבל אנחנו נמצאים פה, עומדים פה על כבשן החוקר עצמו, וזה היה... אם כבר הגעתם לחברון, בואו תראו דבר שבדרך כלל לא רואים, דבר חדש ממש. יפה, היה פה, אבל אף אחד לא ראה. בסדר? אני מקווה מאוד שבהזדמנות קרובה, באחת מהשנים הקרובות, נעמוד פה ונראה דברים שאין לי מושג
מהר ונוכל להגיד, אנחנו עמדנו על זה ואפילו לא ידענו על מה אנחנו עושים. סגד פלסטיני קדום מימי הבית הראשון. בואו נשאלו אותי איפה החומה, אז בואו נראה איפה נראה חומה. פלסטיני. טוב, חלון נשימה, כך רואים. עומדים ליד החומה. נכנות לנו לבית שיהיה. אז קודם כל הזכירו רבותיי, כרגע יש על האזור הזה בגץ. הערבים ועיריית חברון הגישו בגץ נגד החפירות הארכיאולוגיות. איזה טענות יש להם? כלום. זאת אומרת, הם טענו שהם בעלי הקרקע, הסבירו להם שהם לא בעלי הקרקע. הם טענו שהיהודים מפריעים להם, הסבירו להם שהם מפריעים ליהודים, כי השטח זה משטח יהודי. על השטח שבו אנחנו נמצאים כרגע. גם על שם וגם על פה, בסדר? בגץ 1711/14 נידון כרגע בבגץ, כשטענות המדינה שמגובות במסמכים זה שאין לאף אחד מהערבים זכות עמידה, ואני מאוד חושש שבסופו של דבר בבגץ נמצא כמובן שהערבים צודקים. מעצמך עובדות, העובדות כמובן הן ש... עכשיו, אנחנו הזכרנו את הדבר הזה, מה שהערבים טוענים, מה ששלום עכשיו, שהיא אחד מהעותרים בבגץ, רק שנייה, אמרנו בחקלאות, תראו מה עשיתם, זה אתר ארכיאולוגי, אז חייבים לקחת את זה מהיהודים. ארכיאולוגים, הם נזכרו אחרי 50 שנה? הם נזכרו אחרי הרבה יותר מ-50 שנה. אני חושב, אני לא אכנס לדיונים פה, הדברים מאוד מאוד רגישים ועדינים, אני חושב שהם יורים לעצמם ברגליים ובשורה התחתונה, כיוון שגם אין, הבעלות שלהם היא פיקטיבית על אדמות אחרות, הם יגלו שהם איבדו, שהם התחילו לבחון פה דברים, וכשנבחנים דברים לעומק, פתאום מגלים שגם השטחים שהם מחזיקים היום, הם מחזיקים אותם בצורה בלתי חוקית. אני מקווה מאוד, יש לנו יסוד משפטי כתוב להניח שזה המצב, נקווה מאוד שבמקרה הזה מערכת המשפט לא תעשה סוויץ' ותסכים לנהל דיון ענייני ולא דיון פוליטי. בסדר? בינתיים אין צו מניעה? כרגע יש דיון בבג"ץ. אין צו מניעה. למה עצרו את החפירה? סיפורים, אני לא אכנס לזה עכשיו, זה גם נושאים מורכבים. בסדר, אני לא את הכל רוצה לפתור. אוקיי. אם עזבנו את ימי בית שני, ירדנו פה לתקופת המקרא. אנחנו נמצאים ליד החומה שמקיפה את העיר. חומה גדולה, מרשימה, תכף נסתכל על מגדל שלה מתקופת הברונזה התיכונה, מתקופת האבות. חומה מרשימה וגדולה, בסדר? והחומה הזאת, על החומה הזאת נספח מגדל, אנחנו עומדים לידו, מגדל מרובה. החבורה שיושבת פה יושבת על קיר שלצערי הרב המשחזרים של רשות העתיקות הם לא ארכיאולוגים, הם לא יודעים מה הם עושים, הם פשוט כיסו אותו, ואנחנו מדברים על חלקלקה, על מעין קיר כזה שהגיע מהצד אל המגדל, זה היה מגדל גדול. בני בית ראשון כבר לא מגינים רק על המגדל מלמעלה, אלא מגינים אליו גם מהצד כדי שאלי מצור לא יגיעו אליו, ואז פשוט משתמשים באבנים שנפלו מהחומה הכללית, משתמשים באותה חומה ב-1500 שנה, אבל מוסיפים לה מגדל צד, המגדל שאנחנו עומדים לידו, בסדר? מגדל קטן שעליו יכלו לשבת, על החלק העליון שלו יכלו לשבת ולהתגונן בפני גורמים שמתקרבים אל החומה מהצד על ידי ירי של חיצים וכלי, ומי שמכיר את השחזור המפורסם, את הציור המפורסם. מה?
מתקופת הברזל ב' כנראה מימיו של, של חזקיהו. מצאנו ליד המגדל חיצים, גם אחרי החפירה עדיין, אם היינו מסביב פה היינו מוצאים גם חיצים וגם אבני קלע, דברים שמאוד מאוד אופיינים לקרב הגדול ב-71 לפני הספירה, הקרב של האשורים מול סנחריב. בסדר, אז אנחנו נמצאים פה בתוך אזור. השרידים של ימי בית ראשון ממשיכים מחוץ לחומה, ולצערנו הרב יש כמה מבנים ערביים שנבנו לאחרונה. אם זה היה מבנים יהודים היו כמובן נוצרים אותם לבסיס ארכיאולוגי, אבל המבנים האלה חתכו שכבה ארכיאולוגית מאוד עשירה והרסו מבנים ימי בית ראשון. מה שהיינו פעם קודם המבנים, כן, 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 שכבת החורבן, כן, כן, ירדנו פעם שעברה והסתכלנו על זה. חברון, אם אנחנו מדברים, אם היינו שואלים את אברהם איפה חברון, הוא היה שולח אותנו לכאן. אנחנו רצים לכיוון מערת המכפלה, כי גם שם אנחנו רוצים לראות זווית שבדרך כלל לא רואים אותה, ולעלות לגג של מתחם. בואו נעשה את זה. לא, לא, שאלת, זה שער העיר פה? כן, כן, שאלת, בוא אני אראה לך סוף. זה החמה הכנענית? רגע, אריה, אריה, אז איפה הבית שני שם? לא, מה, בית שני מרשים וזה וזה, איפה זה? לא המקווה, דיבר על חומה. מדובר בקניין אדמה, מדובר בקניין קרקע. קניין הקרקע בתקופה העתיקה זה דבר מאוד מאוד משמעותי, בסדר? לא לחינם חלק גדול מאוד מהטקסטים שאנחנו מכירים במזרח הקדום, גם מסוריה וגם מעיראק, עוסקים בהעברת קרקע. למעשה כמעט שני שלישים מהטקסטים מתעסקים בתחום הזה, וזה לא שאלה של להעביר אדמה ממישהו או לקנות שדה ממישהו אחר, זה שאלה הרבה יותר עקרונית והרבה יותר חשובה. יש פה מושבניקים? אז מושבניקים יודעים שלפחות בשנות ה-60 וה-70 היה שאלה של בן ממשיך. מי מקבל בסופו של דבר את הנחלה? מי בסופו של דבר הוא הופך להיות חלק מהמושב? ומי נאלץ לקום ולעזוב? זאת אומרת, חלקת קרקע אמורה לקבוע ולהגיד לאן אתה שייך. הרבה יותר מסתם איזה חלקת אדמה וכמה סלעים יש לך בגינה. לאן אתה שייך? והשייכות הזאת היא מאוד מאוד משמעותית. ולכן הפרק הזה, הפרק שעוסק בקניין, הוא פרק מאוד משמעותי. אנחנו היינו למעלה בתל, לא הסתכלנו על הצד הנכון, כי עשינו את זה בפעם הקודמת, הסתכלנו על הצד הדרומי, אבל השער של התל שנמצא בצד המערבי, גם הוא, גם עליו אנחנו מסתכלים היום בצורה קצת שונה, כי לידו מצאנו סדרה של מערות קבורה, חלקם התגלו ממש בזמן האחרון. בסדר? אז אם אנחנו מנסים לשחזר שנייה את הסיפור המקראי, אנחנו מוצאים את אברהם בסיפור המקראי, ואני כרגע לא נכנס לשאלות של כן אמת או לא אמת, אני מדבר על מה הסיפור בא לספר לנו על אברהם שעולה לעיר, מגיע לצד מערב, הצד שלא צופה אלינו, הצד השני, ומבקש לקבור את אשתו, את המת. לקבור את המת זה יכול להיות אחד משני דברים, בסדר? דוד בן גוריון סיפר, עמוס בן גוריון, הבן של דוד, שכשפולה נפטרה הוא לקח את הג'יפ ונסע עם דוד ועם יהושע הכהן לחפש איפה לקבור את פולה. ועמוס עולה לפסגת הגבעה ודוד יורד לאמצע, ובסופו של דבר, כמה פעמים, בסופו של דבר דוד בן גוריון מסתכל על עמוס וצועק עליו, תגיד לי, מי יקבר פה בסוף, אני או אתה? נעדה לברור שאם אשתו נקברת פה, הוא נקבר לידה, ואין לו אתה שום ברירה, הביאו דחפורים ויצרו את המאופסת הלפה שנמצאתה למעל נחלצים. בסדר? אז היה ברור לאברהם שאם הוא קובר את אשתו, הוא נקבר לידה. הקבורה לא כמו היום, לא בתוך קבר שוחרר רגיל עם מצבה למעלה, הקבורה היא בתוך מערה. מערה יכולה להיות מערה שבה נקברים הרבה משפחות. במערה מספר 10 בתל גזר יש לנו קבורה של כמה תקופות. כל פעם בנוקיר קברו עוד קבוצה אתנית אחרת. אפשר לקבור הרבה קבוצות באותה מערה. אבל מי שרוצה מערה לעצמו כבר אומר אמירה מאוד גדולה, כבר אומר אמירה של אני שייך. בסדר? וזה מה שאברהם עושה.
אברהם מגיע לשער, מצביעים על מערות הקבורה שנמצאים בצד מערב, ואומרים לו, הנה, אשתך מתה, אין שום בעיה, תקבור אותה. יש לך את מיטב קברינו, הוא אומר, לא, אני רוצה משהו. ועכשיו, כשאנחנו מבינים גיאוגרפית את הדבר הזה, אנחנו מבינים שאברהם מדבר על מערה שנמצאת באופוזיט, נמצאת בצד השני לבתי הקברות של העיר. זה דבר נדיר, כי בדרך כלל בתי קברות בתקופת הברונזה נמצאים דווקא בצד מזרח, אבל בחברון נמצאים בצד מערב. יש לנו גם מקבילה קטנה בשטחים המערביים של תל אחיש, אבל זה בדרך כלל נדיר. יש בית קברות בצד אחד, אברהם רוצה קבר בצד השני. עכשיו הוא מצביע על מערת מכפלה. עכשיו כולם כתבו עליה, אבל אף אחד לא בא לשאול, שנייה, בסיפור כתוב מערה, איפה יש פה מערה? אז אני עומד פה על מערה. עכשיו המערות טבעיות, מערות קרסטיות, נמצאות לנו במסלע הקשה של יהודה בכמה תצורות. תצורת המנהדב היא אחת מהתצורות העשירות ביותר במערות, בסדר? ומדובר במסלע קשה, ממש מתחתנו יש מסלע יותר רך שעוצר את המים, ובתחתית המסלע הזה מתפתחות מערות, חלקם מערות מאוד מאוד גדולות. המערה הגדולה ביותר באבן גיר בארץ היא כזו המערת חריטון, גם המערה השלישית בגודלה בארץ, שנמצאת בנחל קינה ליד ערד, גם היא בנויה באותו צורת סלע, וגם שני המערות שנמצאות אחריה מבחינת גודל, מערת סלע ומערת קידות, גם הם ממש באותה תצורת סלע. אנחנו מדברים על מערה טבעית. מערה טבעית כזאת לא בנויה מחדר אחד קטן, היא בנויה ממבוך של חדרים, אם זה חריטות, זה 55 אולמות וחדרים, בסדר? באופן טבעי מערה כזאת נוצרת כשיש לנו סדקים בקרקע, המים מחלחלים, במקום שיש צומת סדקים המים מרחיבים את הסדק ועד יש לנו חדר. אני עומד פה בתוך. עכשיו, אנחנו משתמשים במונח המדעי שנקרא מחזור קרסטי. קרסטיקה זה אזור בסקנדינביה שבו מופיע את התופעות האלה. סלובניה, נכון, הנה יש פה חבל קרס בסלובניה, בסדר, נכון. עמית הולך לבדוק לי את זה שבוע הבא, הנציג של עמיתים לטיולים יוצא להכיר במסע בסלובניה. שם באמת יש את התופעה הזאת בצורה הכי בולטת. מדובר בסדקים שלתוכם חודרים מים, עושים חדרים, אבל החומר שמוצאים איתם בסופו של דבר שוקע, הוא שוקע עם הרבה ברזל לפני, לכן נטיפים בדרך כלל בגוון האטום. אז בואו נסתכל איפה אנחנו נמצאים. אנחנו נמצאים על גבי מערה, החלק העליון שלה מזמן נעלם והוסר, אבל יש פה, החל מהסדק ליד מאיר, יש פה סדק, אפשר לראות שליד הסדק הזה יש המון חורים קטנים, וכך נראה חלל קרסטי. החבר'ה שיושבים פה יושבים על חומר אדום, רואים את החומר הזה, החומר האדום הנחמד? החומר הזה אומר לנו קיר של מערה. כל מקום שמוצאים, גם אם הוא נשבר, אומר לנו שיש פה איזשהו קיר של מערה. בואו נחשוב, היה פה עוד קומה של מערה למעלה, הרבה פעמים מערות כאלה עם השנים הוסרו ונעלמו, אבל יש לנו מפלס נוסף תחתון שנפתח פה בבריכת מים שהפכה להיות חלק מהמתחם בימי בית שני על ידי הרחבה. אבל יש לנו פה הסבק הזה שמאיר נמצא לידו, ממשיך פה לאלינו, מתרחב לחלל נוסף, ממשיך הלאה והופך למים גדול, יורד למטה. אחרי זה יכול להסתכל מפה ולראות שהסבק הזה ממשיך הלאה, נכון? לצד השני. ויש פה עוד חלל תת-קרקעי שאפשר לגלוש אליו אם יש לכם חבל טוב, שמוביל לעוד אגף. האגפים האלה עם מעט מאוד חציבה, בסדר? בעיקר החציבה, יפה מאוד. המשטרה לקחה לי תיק. פרצה לי תיק, כן. אז זה אומר שיש לנו פה מערה. עכשיו, המערה הזאת היא מערה שיש לה אגפים שנמשכים גם פנימה. מתוך טכניקה שאנחנו מכירים במרחב, של קבורה בתוך מערות, יש לנו פה את נציגי הגליל, שיודעים לנדמה שבפקיעין באמת קברו בתוך מערה קרסטית פעילה, והנטיפים שם השתלבו בה בקלוסקמאות הקלקוליטיות, וזה יצר נוף מאוד מאוד יפה. אבל כאן באזור יהודה, יש לנו באזור בית שמש, באזור רמת שרת בית שמש, קבורה בתוך מערה טבעית, תמיד חיפשו את הקומה העליונה, הקומה העליונה יותר יבשה, ואז אתה יכול לקבור לתוך טווח ארוך, לזמן ארוך. אז אנחנו נמצאים בתוך המערה הזאת, מערה שיש לה כמה אגפים וכמה חללים. לא תמיד אפשר לעבור מחלל לחלל כי מדובר במערה
בצורה טבעית, מערת החרדית מאוד מתסכלת, כי אנחנו יודעים שהם שם חללים, אנחנו מרגישים את הרוח נכנסת ויוצאת, אנחנו לא יכולים להיכנס אליהם כי המעבר צר מדי. בעין גדי יש מערת קרסטית ענקית מעל בית ספר שדה, אנחנו יודעים שהיא קיימת רק בגלל שני חורים בסלע שמהם יוצאים עדים חמים שמעידים שיש איזה חלל ענקי בתוך הסלע. המדריכות בבית ספר שדה קוראות לזה האף של מפלצת, כי זה ממש מוציא כזה עדים בחורף. אבל מערה, אז המערה נמצאת לנו מתחת לרגליים, אנחנו נמצאים מעל מערה מאוד מאוד גדולה. באגף עליון של המערה, חלק גבוה של המערה, על פי המסורת נקברו האבות. אל האגף הזה הגיעו ב-1968, ב-1981, ב-1968, 1973 נכנס אליו כוח צבאי לצלם אותו, 1981 נכנסו החבר'ה שם ופתחו את העסק, ואחריהם גם חוקרים של רשות העתיקות ואנשי הוואקף המוסלמי נכנסו עוד שלוש פעמים כדי לבדוק את העסק. מסתבר שיש באמת אגף קרסטי עליון גבוה, תחשבו, המדרון עולה פה למעלה, אגף קרסטי עליון, בחלק העליון שלו יש איזה חלל, חלל שמתחבר לחללים אחרים. אני לא הייתי שם, אבל כל מי שהיה שם רוח, אנחנו הרדנו לשם כל מיני אמצעים, ובאמת יש שם זרימה של אוויר פנימה, זאת אומרת שיש שם חלל הרבה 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 יותר גדול שרק חלק ממנו אנחנו מכירים. בחלק העליון באמת היה מסורת של קבורה, ועליה בונים את הקובלה הענקית הזאת. עכשיו, המתחם הזה הוא מתחם מעניין מאוד, אפשר לדבר עליו הרבה. אני אומר, אנחנו רק מגרדים טיפה את הדברים, ואני שוב, היום החלטתי לדבר יותר על נושאים מקצועיים ומדעיים ופחות על סיפורים, כי זה... בזה אני מתמחה פה. מתחם מאוד גדול שנבנה בסוף ימי בית שני, והיה לנו בעיה גדולה מאוד, כי אין מקור היסטורי שמתאר מי בנה אותו. אז כמו הרבה חוקרים, ישר קופצים במים הורדוס, כי זה מאוד מזכיר מבנים שהורדוס בנה. בסדר? אבל זאת קונבנציה ארכיאולוגית, זאת ההחלטה שאיזה חוקר קבע, ואין לנו שום הוכחה. בעיקר לא כשאנחנו יודעים שטכניקת בנייה כזאת קיימת עוד לפני הורדוס, מי שהיה אפילו איתי בירדן, אפשר לראות את הדברים האלה, גם בג'רש וגם בקצר אל-עבד בירדן, דברים שקודמים בהרבה לתקופה ה... קודמים בהרבה ומאוחרים בהרבה. לימיו של הורדוס, בסדר? אנחנו מכירים בנייה כזאת בחומה השלישית בירושלים, עוד חפירות של מאיה וסוכניק בשנות ה-30, ועבודות של דוד עמית בתקופה מאוחרת חשפו לנו קיר כזה. עד אפשר לדבר על הטכניקה הזאת לאורך הרבה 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 שנים, מהתקופה החשמונאית ועד ימיו של אדריאנוס. איך הגענו דווקא להורדוס? לא הגענו, וזה מאוד מאוד הפריע לנו. לפני כשנה, קצת יותר משנה, במסגרת עבודה, במסגרת בדיקה של הקיר הזה ושל מנהרות באזור ירושלים, אבי סלומון ידידי, הארכיאולוג של מנהרות הכותל, דוקטור אבי סלומון, ואני הגענו לבדיקה של המבנה הזה, ואיתרנו חומר, טיח בתוך הקירות. טיח בתוך הקירות זה דבר נפלא. זה פשוט מדהים. למה? כי טיח, בימי בית שני, לא בתקופה המזרחית, אבל מכיל עץ שרוף. נותן לו טיח, ביקשתי מנועם ארנון שיעשה עבודה, אני לא הייתי אז באזור, הוא בעדינות רבה מאוד הגיע לפה, שבר לי חתיכה של טיח, עטפנו אותו טוב טוב, ושלחנו אותו למאיצר חלקיקים במכון ויצמן, וקיבלנו תאריך של פחמן 14. כיוון שנועם הוא לא ארכיאולוג ואנחנו קצת רגישים מאוד, אולי שמה הוא נגע וזיהם את הבדיקה, אז אנחנו הולכים לעשות בדיקה נוספת, הפעם סטרילית, רק עם אנשי מקצוע, אבל התאריך שקיבלנו הוא סוף התקופה החשמונאית, תחילת ימי הורדוס. זה התאריך. מה? זאת אומרת שזה עדיין משאיר אותך בוויכוח. כן, זה משאיר אותי בשולי הוויכוח, כי אני יודע לדוגמה שירושלים נבנתה אחרי המערה. וזה אומר דבר מאוד מעניין, ורק נבין. הכותל המערבי של ירושלים, שאנחנו יודעים היום שלפחות החלק הדרומי שלו בנו הרבה אחרי הורדוס, נתנו שם מטבעות משנת 116 לספירה, זה לא מפתיע, אנחנו יודעים את זה גם ממקורות, ממקור, בעצם מיוספוס, אבל יפה, סיימתי לדבר, נדבר על הקופסה הזו אחר כך. אנחנו מדברים על הורדוס המוקדם, הר הבית בירושלים יבנה במתכונת הדבר הזה, רק שבהר הבית לא שרד שום דבר מעבר לנדבכים הראשונים. יש לנו אמנה אחת קטנה ששרדה לנו באיזשהו פינה במנהרות, רק היא חלקית. אנחנו רואים פה מודל שעל פיו בונים את מתחם בית המקדש בירושלים.
כדי להסתכל עליו טוב יותר, בואו נטפס על הקירות למעלה. זה דבר שבדרך כלל לא עושים, זה בונוס. אני בטוח ש... ואני עומד כרגע ממש על קצה החומה של המתחם, זה אומר מדובר במתחם גדול מבית שני, נשאר מאוד שלם, יש לנו כמה קטעים שבהם השוליים של מתחם נשברו, אבל עדיין, תחשבו, מבנה ענק של חצר פתוחה, שאפשר להגיד על החומה, זה לא חומה טורקית שממנה אתה נופל, זה חומה אמיתית עם משטח גדול ומרשים, בסדר? והוא מאפשר לנו להסתכל על המבנה הזה מלמעלה. וההסתכלות מלמעלה נותנת לנו מבט אולי חשוב ועקרוני מאוד לגבי מה אנחנו רואים או מה המבנה הזה מסמל. אוקיי? אז קודם כל שאלו אותי לגבי הקופסה, אולי אפשר קופץ? מה הוא קופץ? איזה קופסה הוא מדבר? בסדר, אני רוצה, אתה לא רוצה לחשוב לפעד, כמו שאני מוטי, אני יודע, אתה יודע, משטרה. טוב, המתחם הזה, בואו נבין, שמעתי קודם כל איך נכנסים אליו, אז אנחנו נכנסנו דרך פרצה, פרצה שנבנתה או נפרצה בתקופה הממלוכית, בסדר? בעבר כנראה שהשליצה הייתה מהפינה הצפונית, פינה שדווקא היום המוסלמים נכנסים אל הסדד שלהם, ואנחנו נמצאים עכשיו בתוך, אנחנו מסתכלים מלמעלה ורואים את המאבק. המאבק הזה הוא מאבק סימבולי, חזק וחשוב. ימי בית שני נבנה פה חצר ענקית, ובתוכה במרכז, מקביל לכיפה, לכיפת הכיפה הגבוהה, עם הצער עליה, נמצא המקום החשוב ביותר. זה מצבת אבן. ועלה בית שמציינת את כיפורו של אברהם, המצבה היחידה שבאמת מושבת על גבי מערה עקבית. כל יותר מצבות, מצבות מאוחרות, מוסלמיות, העבודות שנעשו בשנה האחרונה של ניקוי והסרת פיח לקירות גילו לנו הרבה דברים וגם יכלו לאפשר לנו להבין איך הבניין הזה נבנה. אז הבניין הזה נבנה כמו בצד. למטה אכן יש מערה באמת ב-1968-1981 ובדיקות נוספות שנעשו באזור אפשרו לנו להבין שמדובר במערה טבעית שבתוכה הייתה כנועי קבורה, לא הגענו לקבורים עצמם, אבל מצאנו שם כלים מהמאה העשירית לפני הספירה. זאת אומרת, מדובר באתר פולחני שיש לו קיום של כמעט 3,000 שנה, וזה הופך אותו כבר למקום מאוד מאוד מעניין. בימי בית שני בונים את המתחם הענק הזה, מתחם שאנחנו נמצאים עליו 48.5 מטר של קיר שאני עומד עליה עכשיו. זה מתחם מאוד מאוד גדול, פתוח, גאי בו, בבקור. שום מבנים, חוץ מכדוריון מהצבא הפולטת, ובחלק המזרחי שעדיין, שמי שיהיה פה יוכל לראות אותו מחר, אפשר לשים לב שיש גם בתוך המבנה, שעליו יש גד, ותכף נסתכל על הגד הזה, יש בו תעלה לניקוז מי גשמים. זאת אומרת, המבנה הזה היה פעם בניגד. מדובר באיזשהו חצר פתוחה ענקית עם מצבה בתוכה. אבל אז נעלמו פה היהודים. אברהם הוא סמל. קודם כל ולפני הכל הוא סמל. הוא סמל לאמונה המונותאיסטית האמיתית. ביהדות אברהם סימל את השורש ואת האותנטיות של היהדות. כזכור, אברהם לא היה יהודי, נכון? יפה, אפשר להירגע, סטלין לא היה רוסי ונפוליאון לא היה צרפתי, לא היה קורסיקאי ואפילו היטלר לא היה גרמני, בסדר? אז אברהם היה עברי, אבל האמונה העברית הזאת הייתה השורש האמונה היהודית, והיהודים מנכסים את אברהם לעצמם. באו הנוצרים ואמרו, שנייה, מה פתאום? אברהם? אברהם בכלל שייך לנו, אברהם הוא דמות נוצרית, ולכן על גבי המתחם הזה בונים כנסייה. עכשיו, כנסיות בעולם בדרך כלל פונות מזרחה, שבארץ שני כנסיות מפורסמות
שבונות מערבה, אחת בירושלים ואחת ביפו, אבל כמעט כל יתר הכנסיות בונות מזרחה. הכיוון של המבנה, הכיוון הזה, כיוון דרום מזרח. כך שיכלו להפוך את המבנה הזה למסגד, ויכלו להפוך את המבנה הזה לכנסייה, ועדיין לשמר את אותו כיוון. מסגדים בארץ פונים לכיוון מכה, פונים דרומה. בסדר, במקומות אחרים פונים למקומות אחרים. כנסיות גם במקומות אפריקה, הייתי אם הם יודעים מה המשמעות של הסמלים בעולם האירופי, אבל זה בית כנסייה צלבנית קלאסית שבא לומר, רבותיי, אברהם הוא בכלל לא יהודי, אברהם הוא נוצרי. באו המוסלמים, אמרו, רק שנייה, לא נכון, אברהים חליל אללה ליהודי, למסיחי, אלא חניפי. אברהם אבינו לא היה לא יהודי, לא נוצרי. ואם הקוראן אומר שאברהם אבינו היה נוצרי, סימן שמוחמד שמע שטענות כאלה שהוא היה נוצרי, הוא לא נוצרי, הוא מוסלמי. ומרגע זה המקום עובר איסלאמיזציה. איך מאסלמים אותו? פשוט מכסים את כל הקירות בכתובות ערביות, מכסים את הקברים בכיפות ועליהם סהר, והמקום הזה הופך להיות סמל מוסלמי. הם היהודים ונכנסים בחזרה לתוך אותו רוטינה של מאבק על סמלים, והיהודים נכנסים והיום מתפללים בתוך מרחב שהוא במקורו מרחב נוצרי, מוסלמי, יהודי. אז הוויכוח הזה הוא מאוד מאוד יפה, הוא מאוד מאוד מרשים. רבותיי, זה הוויכוח שקיים היום במזרח התיכון. היום הוויכוח הוא ויכוח על סמלים, הוא ויכוח על נרטיבי. כי אם אברהם, ככה אומרים המוסלמים, אם אברהם יש לו קשר ליהדות, אז אברהם, אז הקוראן משקר. ואם הנוצרים אומרים רק שנייה, אם הבחירה של אברהם עברה ליהודי, הברית החדשה לא מדייקת. ולכן המאבק פה הוא מאבק על סמלים. מאבק על סמל הוא מאבק מאוד חריף, מאוד חזק, והוא ייפתר רק עם האנשים שאחראים על הסמלים האלה, צריכים לדבר ביניהם ולמצוא פתרון. אני חושב שיש פתרון, אבל המאבק הוא לא פוליטי. המאבק כרגע, הוויכוח הוא לא פוליטי פה באזור. הוויכוח פה הוא ויכוח על נרטיבים והסמלים. אנחנו בטוחים שב-1917, שהאימפריה הטורקית קורסת, ונולד מזרח תיכון חדש, תחת האימפריות הטורקית והצרפתית, תם עידן הסמלים. 1924, 28 ושלוש שלבים, החליפות המוסלמית מתפרקת. גמרנו, אין יותר ויכוחים, יהודים נוצרים, יהודים מוסלמים, הכל נעלם. יש לנו עולם מזרח תיכון חדש ודמוקרטי. מסבר שב-2015 המציאות היא שכל מה שנבנה לפני 100 שנה מתחיל להתפורר היום, והיום אנחנו חוזרים לנרטיבים הישנים. לכן המקום הזה כל כך חשוב. כאן אנחנו רואים אותם. כאן אנחנו רואים אותם בעין. זה לא איזשהו ויכוח שאנחנו שומעים עליו כשאנחנו יושבים ושותים קפה או יושבים עליו באוניברסיטה. פה הבניין הזה אומר ויכוח בין יהודים, נוצרים, מוסלמים ויהודים, והוויכוח הזה מאוד מאוד מעניין. פה אז פשוט רואים אותו בעין, אז אנחנו באמת מסתכלים על המתחם בזווית קצת מיוחדת. אני עומד על צדדים מימי בית שני, אמרתי המתחם הזה שלם לגמרי מימי בית שני, הוציאו כמה אבנים מהצד. על זה נבנה מתחם צלבנים מאוד מאוד מרשים. בשנים האחרונות גם הורידו ממנו את הצבע, אז רואים את המבנה, את הבנייה הצלבנית המאוד מאוד יפה, העגולה עם עמודי כתף בפנים, עם חלון צלבני צרפתי מאוד מאוד יפה לפנינו. בעולם הצלבני המקהלה עמדה למעלה, אז אם היה לה כניסה מהצד, היה פה איזה דלת בדרכה אפשר היה להיכנס. גם היום יש חלון שהוא למעשה דלת שדרכו אפשר להיכנס לה מרפסת, היא נמצאת היום באולם הגדול, אולם מצחה. וכמובן על זה נבנה מערכת שלמה של מבנים מוסלמים. כדאי לשים לב לעוד דבר מעניין, מים זה תמיד דבר יקר, לא מבזבזים מים, אז יש פה מערכת ניקוז מאוד מאוד יפה
שמצופה בעופרת, שמנקזת את כל המים לבור מים ענק שנמצא מעל המערה, ולמעשה מספק את צורכי רחצת הרגליים של המוסלמים בכיורים הקרובים. הקיר שאני עומד לידו הוא קיר מהתקופה העות'מאנית, קיר טורקי, בסדר? איך אני יודע? כי הוא מתחבר למגדלים ממלוקים, שני מגדלים ממלוקים קטנים, התחלה של מגדל נוסף הייתה שם, אבל לפעמים לא גמרו אותו. שני מגדלים שבאו לאסלם, שבאו להפעיל את האסלאם בצורה מאוד בולטת. הבנייה הממלוקית מאוד מאוד מרשימה, כולל חציבת נטיפים מלאכותיים בתחתית הצריח. בסדר? המואזין, רק כדי שנבין, לא עולה למעלה. מואזנה, אחד מהמצוות הגדולות באסלאם, 5 פעמים ביממה, בסדר? המואזין קורא, ולמעשה זה לא רק קריאה לתפילה, אלא מצווה בפני עצמה. המצווה הראשונה, הארכן הראשון באסלאם, זה שהדה, זה להכריז על האמונה, אז המואזין מכריז על האמונה, אבל יש רק בעיה. על פי התפיסה המוסלמית המאוחרת, אישה לא יוצאת לרחוב, אין לה מה לחפש בחוץ, היא קבורה בבית. כדי שאנשים לא ימותו לגמרי, נתנו להם אישור לעלות לגג. רק שנייה. אם לנשים מותר לעלות לגג, לכן יוצרים כל מיני קירות הגנה ומשמעויות בגג. אם נשים עולות לגג והמואזין יוכל לעלות למגדל ולראות כל הנשים, כולם יעשו להיות מואזינים, זה דבר שיפגע במוסר, ולכן קבעו שאם המואזין לא עיוור, הוא לא עולה למעלה, והוא קורא מלמטה. לכן מואזינים היום קוראים, היום זה מאוד פשוט. מי שיסתובב איתי פעם בשטח, בעיקר באזור הר חברון, ויגיע איתי למסגד, הרי יש קשר עם כמה מואזינים, פתאום המואזין עומד בפתח, קורא, ואחרי זה יוצא ונותן לי ככה, ואנחנו מתחילים לדבר, זה קורה הרבה פעמים. אז המואזין הרבה פעמים לא יפה, למעלה יעמוד בפתח ויקרא בפתח מסגד. זה... וגם פה... היום זה הרבה יותר פשוט, היום אתה יושב למטה. סלח, המואזין הקבוע של המערה, יושב למטה עם מיקרופון וקורא וכל העיר שומעת. יש לו חדר. יש לו חדר למטה עם מיקרופון. זה רק והיום, כן, רוב המסגדים היום, רוב המואזינים, באמצע השבוע לפחות, יש טלפון. נכון. סלולרי. באמת, יש מרכז, יש שני מרכזים אגב, זה רק, לא משנה חלק בתוך הרשות הפלסטינית, מה זה הולך, אבל לא משנה, בוא נלך על הזרם המרכזי, מטעם הרשות הפלסטינית, יש טלפון, מתקשרים אליו בשעה מסוימת, כאילו בשעות התפילה, לפני זה יש לה את השעות, ואותו מואזין קורה בכל הכנסיות באותה שעה. לפעמים אתה שומע אפילו ברמקול את הטלפון, טה-טה-טה-טה, שומעים את זה ברמקול. כן, אז להוציא את ירושלים מירושלים, גם בחברון יש כמה מואזינים שאנחנו מכירים. לפני, רק אנקדוטה קטנה, לפני כשנה, אחד מהמואזינים האלה באמצע הלילה התחיל לצחוק. כל העיר שמעה את זה והמשפחה נאלצה לברוח מהעיר ולקבל מקלט במקום אחר, כי זה היה בושה כל כך גדולה לחמולה שרצו לחסל אותם. ומעניין, באמצע זה היה קריאה ב-4 בוקר, כל העיר שמעה את זה. כל העיר שמעה את זה, אפילו אני משום מה הייתי ער באותו זמן, וזה היה מאוד מאוד מוצא. פשוט לא התחיל לקרוא ולא הצליח להציג לצחוק, וזה דבר שיסגרו בעיר עוד דורות אחר כך. בסדר? אז זאת מערת המכפלה, כדי להגן על האזור מפני גשמים, המערה מכוסה, המתחם מכוסה בלוחות עופרת, בסדר? לא לוחות עופרת, זה לא נחושת, זה עופרת, בסדר? יש לו טיפת ברזל ולכן טיפה חלוט, אבל זה בעיקר עופרת. בסדר, אני קיבלתי שאלת מהלוחות האלה, אז זה שאתה תעניין, זה עופרת. זה עורד, זה רעיל, נחמד. לא כדאי לשתות את המי נגר שעובד. חבר'ה, אל תלכו לבריכה לשתות אותה, אבל זה עופרת. זו טכניקה ישנה, הם מאוד מאוד משמרים, הם השקיעו בהרבה מאמץ. ובעצם גם כיפת הסלע הייתה מחוסה עופרת. נכון, נכון, כיפת הסלע הייתה מחוסה עופרת, עד שבמוסלמים זה מוסלמים, תרם את האלומיניום שלי, כיצד כיפת הזהב. חוסר באמת... זה לא רק זה, אתה צריך להגיד שהאיטלקים מימנו את כל... נכון, נכון. האיטלקים מימנו את כל המרד הערבי מ-36 עד 39. זה היה שנים שהם היו מאוד חזקים, הם שלטו באתיופיה. נכון, נכון. מישהו מאוד חזק, כופה אימפריאלי. זה סיור בירושלים, סיור בעקבות האיטלקים בירושלים, זה סיור בפני עצמו. זה גמר סיור? אוקיי, שאלות? מה? הקר שם, הקר שם. מה? הצד השני שם.
יש פה, שוב, אולם יצחק, יש שני אגפים לכנסייה, זה אולם ענק, רק החלק כדאי לדעת, באולם העתיק לא הייתה תאורה, לא הייתה תאורת חשמל, איך מכניסים פה לתוך בניין, יוצרים חלק גבוה, חנות מהצדדים, ואז מהאמצע של הבניין נכנס אור פנימה. כשתיכנס לתוך האולם תראה שהכל זה אולם אחד גדול, רק החלק העליון הוא חלק גבוה יותר של אור פנימה. איפה יורד הניקוז? איפה יורד הניקוז, אריה? יש שם תעלות, תסתכל. איפה? תסתכל. ירידה, איפה ירידה? פה למעלה. פה? בסופו של דבר, המים זורמים. תראה, הנה, שם. תסתכל שם, אתה רואה שם יש חור ניקוז כזה? אין חור ניקוז. יש כיפה כזאת? כן, כן. זה הנקז? זה הנקז. רק שאלו אותי, אז הירידות לפה, לא רואה... עמוד הם נכנסים לכיוון צפון. יש שם רשת כזאת שקולטת את הליכון אולם. כן, כן, כן. מפה, ממש מהפינה הזאת, כניסה ישירה לתוך האולם. כשאנחנו נכנסים לצד השני, ולמעשה אין מגע בין האוכלוסיות. אמירה אחרונה לגבי התפילה עכשיו. מסיימים, קודם כל.